הקשב היטב. החיים הם הר, לא כזה שמביטים בו מרחוק ומתפעלים, אלא כזה שחייבים לטפס עליו ברגליים רועדות, בריאות צורפות, ובלב שלוחש שוב ושוב, די. מצוקים כלולים יעמידו אותך במבחן, קוצים יפצעו אותך, הקרקע תחליק מתחת לרגליך, והקרב האמיתי הוא לא ההר, זה הקול שבתוכך שרוצה לוותר. אם אינך מסוגל לשאת את הטיפוס, לעולם לא תראה את הנוף. כל חלום דורש מחיר. הסבלנות היא המחיר הזה. נביא אמר פעם, לעולם לא תשיג את מה שאתה רוצה, אלא אם תלמד לשאת את מה שאינך אוהב. זה החוק. אין קיצורי דרך. אין יוצאים מן הכלל. התלמיד שהופך לגדול נלחם מלחמות שקטות. בדידות, תשישות, משמעת, לקום כשקשה, להמשיך כשכואב. שום דבר בזה אינו קל, אבל הכל בזה שווה את זה. כי סבלנות איננה חולשה, היא כוח בשליטה, היא אמונה בתנועה. ההיסטוריה מוכיחה זאת. היו כאלה שבלעו כאב עמוק כל כך, עד שהרגיש כמו להב בגרון, כמו קוץ בעין, ובכל זאת בחרו בסבלנות על פני כאוס כדי להגן על משהו גדול מהם, ובאמצעות אותה סבלנות הם ניצחו. הבן זאת, סבלנות היא לב האמונה. בלעדיה האמונה קורסת תחת לחץ. כשמעמידים אותך במבחן, כשהדרך הקלה מפתה אותך לרמות, להישבר, לבגוד בערכים שלך, ואתה עדיין בוחר לעמוד איתן, אז האמונה שלך נעשית אמיתית. כן, סבלנות היא מרה. היא תמתח אותך, היא תשבור חלקים בך. אבל מה בא אחר כך? ניצחון. סבלנות וניצחון הם בני לוויה ותיקים. האחד תמיד בא בעקבות השני. אז התמיד, יחזק מעמד, יישאר יציב בתוך הסערה. כי מי שמסוגל להמתין, לשאת, להישאר בלתי מעורער מול הכאב, הוא זה שמגיע לפסגה.